מאוד משמח אותי להיות עם כולם, ואני גם כבר רואה חלקים שהם משותפים. אז הסגולה שאני בחרתי היא קבלה, acceptance, והנושא שחיברתי אליו זה אובדן, שזה מאוד רלוונטי היום במיוחד, שכל כך רבים מאבדים קרובים ואהובים. ואני הייתי רוצה לגעת דווקא באובדן מסוג אחר שהוא לא פחות רלוונטי, שזה אובדן של העצמי. ושוב, מכיוון שבעקבות מחלה קשה, או כמו במלחמה, אובדן איברים, כשחלקים פיזיים כבר לא מתפקדים והגוף לא מתפקד, עם האובדן הזה בעצם אנחנו גם מאבדים חלק מהזהות ומהאישיות שלנו, שהם הולכים לאיבוד. והסיפור שלי הוא כזה שמאדם מאוד פעיל, יצירתי וחי די באופן אינטנסיבי, הגעתי למצב שבו בגלל שחליתי, יצאתי מכלל פעולה, יצאתי מהחיים למשך קרוב ל5 שנים שהייתי מרותקת למיטה, וכל מערכות הגוף ממש תפקדו על מינימום, על מצב הישרדות. ובתקופה הזו הייתה לי הרגשה, מכיוון שלא יכולתי לעשות שום דבר, שבעצם התקלפתי מכל התפקידים שזיהיתי את עצמי דרכם, וראיתי בהם חלק מאוד משמעותי מהאישיות שלי, מי שאני והביטוי לאישיות שלי. לא יכולתי ללמד, הפסקתי ללמד, לתת הרצאות, סדנאות, ליצור אותם, ובתקופה הזו גם נולדו לי נכדים, לא הייתי חלק מהחיים שלהם. כל, אמ, והדבר המרכזי, הקול, שהוא היה הכלי המרכזי שלי, נעלם דום, לא יכולתי לדבר, לא הייתה לי אנרגיה לדבר. ובתקופה הזו עברתי סבל פיזי מאוד גדול, אבל היה לי גם הסבל שהיה לא פחות קשה, הוא היה הסבל הרגשי, משום שהחוויה הזו מאדם מאוד פעיל, לאדם שמוטל ללא תנועה ובלי לעשות שום דבר, הייתה חוויה מאוד קשה. ואני הרגשתי שבעצם איבדתי כל משמעות לחיים. הרגשתי שאיבדתי את עצמי, את מי שאני. ובתהליך הזה אני חוויתי ממש חוויה של אבל, של אובדן. ועברתי גם דרך השלבים השונים, כולל כעס וכולי. עשיתי כל הזמן השוואה בין מי שהייתי לבין מה שאני עכשיו, איזה ערך יש לחיים. כן, די הביא אותי לדכדוך וסוג של דיכאון. נקודת המפנה שלי הייתה כשברגע מסוים הסתכלתי על מה שקורה לי ואני אומרת, זהו, זה מה שאת עכשיו. בוודאי יש לזה משמעות למצב שאת נמצאת. תמצאי את המשמעות של זה ותראי לאן את לוקחת את זה. ברגע הזה של הקבלה של המצב, של הכרה בקיים, עצם ההכרה בזה כבר הביאה סוג של שקט לתוכי. ואני ידעתי שמהרגע הזה אני מתחילה להסתכל קדימה. וקודם כל אני עושה את כל מה שאני יכולה כדי להחלים, למקד את כל האנרגיה המעטה שיש לי בריפוי ולחזור לחיים, לחזור ממקום אחר, ממקום חדש. ואני לא הייתי אומרת למשל, אם אני אחלים אז, אלא תמיד הייתי אומרת, לכשאחלים אז, כלומר היה לי ברור שאני לא מוגדרת על ידי המחלה, ושזה מצב זמני ואני אעבור אותו, וגם אם הייתי צריכה לעבור המון בדיקות לא נעימות, וגם על הדרך מצאו לי, כי לא ידעו להבחן בהתחלה מה יש לי, מצאו לי, עברתי 2 ניתוחים וכולי. הכל הלך הרבה יותר רגוע ושלב ושלם, משום שקיבלתי את זה וידעתי שיש לי עכשיו מטרה אחת, להחלים ולחזור לחיים. בתקופה הזו פיתחתי הרבה מיומנויות חדשות, כישורים חדשים, יכולות חדשות, שלולי התקופה הארוכה הקשה הזו, לא הייתי מסוגלת למצוא אותם, לפתח אותם, וללמוד להכיר בתוכי חלקים חדשים שלא ידעתי, לא הכרתי אותם. אז
כן, זה, זה מה שיש לי לומר על הקבלה ולשלב הזה. אני פשוט רואה שאנחנו מתקרבים כבר לסיום, אז אולי נוכל להמשיך ולפתח את זה בהמשך. תודה רבה, דבי. תודה. ממש כשדיברת, שמעתי אותך, יכולתי לשמוע את הבחירה הזאת, גם כמו שדיברנו על סוג של בחירה, אבל זה יותר מזה, זה כאילו מה שנקרא לקחת את התקופה שהיא הגיעה אלייך. את מדברת פה על יכולות חדשות, על הזדמנויות, ולזהות בהן הזדמנויות. ואני נכון, חושבת שזה הרבה פעמים מייצר באמת איזשהו pivot point, ברגע שאנחנו נכנסים לקבלה אקטיבית, כמו שאת קוראת לה.